יחד. אתם יודעים מה הבעיות במשפחות? שההורים לא יודעים לחנך ילדים. שהאימא הולכת לאח אחד ואומרת לו משהו, והולכת לאח שני ואומרת לו משהו, לבן אחד אומרת לו משהו, והם כולם מתכוונים לטוב, אבל הם עושים הרס בין הילדים. כי פה יש אימא חכמה, והיא שומרת את כל המשפחה בנקודה אחת. נגיד לכם הבדל. בן אדם עולה למטוס לטוס, הוא לא שואל מי הטייס. למה? אדם הולך לעשות ניתוח, מי הרופא, בודק בגוגל, שואל על הרופא, למה לטייס אתה סומך ואתה לא שואל, הרי זה סכנה, כמו הטייס, כמו הרופא שמנתח אותך, למה לטייס אתה לא שואל ועל הרופא אתה שואל 1,000 שאלות? חשבנו על זה הרבה. לפני חודש וכמה כמעט נפלנו במטוס. מאז אנחנו פוחדים מטיסות. אנחנו כל היום טסים. אז חשבנו למה רבי ישראל פרץ הצדיק. חשבנו רבי ישראל למה אתה לא שואל מי הטייס. ולפני הניתוח יוסי עזור הפך כל העולם לשאול מי המנתח שמנתח אותנו. איפה יוסי ואיפה ישראל? למה? הנה שתיכם פה, למה? בישראל למה אתה לא שואל מי הטייס? ורבי יוסי היה צריך לשאול מי המנתח. יש תשובה. אנחנו שואלים אותם, הם צריכים לענות תשובה. בניתוח זה דבר ספציפי, ובמטוס אי אפשר להכיר כל טייס. כי רבי ישראל, אתם חושבים במטוס, אם הטייס נופל נופנים ביחד, אז הוא ישמור עלינו. בניתוח, אם מת, אז הוא מת בשולחן לבד. ככה חשבנו קשה. במטוס אדם אומר, אם אנחנו נופלים, נופנים ביחד, אז הוא ייזהר. אבל בניתוח הוא אומר, תסבול מה תסבול, הולך לישון, לוקח הכסף. אמת או לא רבי יוסף בישראל? רבי יוסף אמת או לא? מה צדיק? אז במשפחות, יש משפחות שהאימא או האבא הם מרגישים מנתח. הם רק נותנים עצות ולא חיים את העצות שנותנים. הם רק נותנים סיסמאות בשביל לעשות שקט רגעי. אבל יש הורים שהם מרגישים טייסים. שאם המטוס נופל הם מתרסקים כולם. ואז הם יותר אחראים והם לוקחים את המטוס כמו שצריך.